עולה. כן, זה כן. זה מאתגר כי יש את הסלע. מה קרה? כואב? בוא נעלה את זה ונחתוך את הרום. אז מה עם רבע ל10? לא יודע, מספיק. יאללה, בוא נעלה משם פה. מה חיימיגו עושה שם? האם הוא לוקח את כל זה כמומנט? טוב, יאללה, 3 למעלה. יאללה, ג'רוויס התימני. קדימה. קבלו אותו. יאללה, תן! ג'רוויס התימני, תן! לקח את הימני, אכל אותה. בואו נראה אם הוא שורף בוכנה. יפה. גם חיימון השאיר ענן אבק. כן, האופנוע של גונית מעשן חופשי. מלבורו האדום הוא מעשן. תשמע רוני, שלחת על האבן בגודל חצי אגרוף. חיים שוב מקלה את האופנוע, מגנה אותו בשמות, אותו ואת אמו. הוא אומר שאמו אמא של זונה. למה? לא ראית כולנו נתקענו? רפי, אבי עושה. אבי לא יודע מה הוא עושה, מיידה עליו אבנים. זורק לי אבנים על הכבש. אבי סתוקל את חיים באבנים. אבי סקול אותו. תן לנו קצת אבק, תן לנו, תן. יאבא בבית. מה הולך פה? מה אתם אומרים? חיים יקלל את האופנוע שלו עד סוף העלייה או לא? יקלל או לא? הוא קרוב מדי. הוא קרוב, הנה זה יוצא. לא אוהב את הקדמי, אל תמשוך אותו, רק צועב אותו, זה יצא. אני מחזיק את הקסדה של אבי, כל היד שלי מלאה מים, אני לא יודע אם זה מים או זה גועל נפש. כמה אנשים צריכים של להרים אופנוע אחד. תן לו. הופה, וחיימיקו בחוץ. חיימיקו בחוץ. חיימיקו, איך היה? יאללה, יפה, כל הכבוד, ממשיכים. אתה משוגע!
אתה מטורף! אני לא יודע אם זה עשן או אבק! אתה גבוה, אתה מצלם את השמיים, מה לא? מה פתאום? ככה, גם אותו. תן לו המשיכה, הוא כבר על העץ. רוני, תקשיב, אתה מלך! איזה עלייה, יפה! איזה יופי, עלית אותה! יאללה, ברור, ברור, בלוקים הוא מעיף עליו, בלוקים! יא חמאס! יא חמאס! בוא'נה, אתה מטורף! אתה לא יודע מה עשית לדרור! אתה לא יודע מה עשית לי, איזה מזל שאני משכח! היי! אין פה כלום! אין פה כלום, רוני, איזה עלייה, האופנוע שלך מעשן עכשיו סיגריה של אחרי. אני אגע ימיה, יהיה לי קשה. הנה, מישהו פה בורח. מישהו פה ברח. מישהו פה ברח. זהו, הלך השביל. הלך השביל. דרור, אין לך מה לבוא מפה, כפרה. קח את הימני. רצח לך את השביל. לא רואים את האופנוע של גונית. נעלם. הלך השביל, הלך. הלך השביל. מה זה היה? מה זה, שמע לנו רחפן? די. איזה מאבק קורה פה, איזה מאבק. יא אללה. תרחיק את הגלגל קצת מהשביל עוד טיפה, הוא ייפול לך. עוד טיפה, ואז תוכל להניע. אין לך איפה לשים רגל, בדיוק. יאללה, זהו, סע. רוני. לא טוב אבל שבאת מפה. מה אני אעשה? יש לך שביל שמאלה. עוד טיפה למטה. עוד למטה. לשמאל. לימין. איזה טירוף מה שהולך פה. זה לא עשן, זה לא אבק, חבר'ה, זה עשן, זה עשן. דרור דופק פה פיבוטים. שחבל על הזמן. חיים למטה. אומר, אין מצב שאני עולה את זה. חבר'ה, מה אתם אומרים? חיים עולה, לא עולה? תנסה. ינסה? שרפתי את האופנוע. תקשיב, עלית את זה כמו מטורף. לא, זה, אין אותי שם. למה הוא בא מאחורי? כל הזמן אני מחליט שם. למה משם, דרור? איך יש לו אופציה אחרת? דרור, רד אחורה, רד. רד אחורה. זין מי יורד את זה עכשיו למטה. מה שכל גז פה אתה מפופף. טיפה פה, אחי. חיים צועק לו שם מחדש, בוא נראה מה הוא יעשה. חיימיקו, יאללה, הצעה! מה אתה חושב שאני אעשה? נראה לי שחיימיקו רוצה להראות שהוא עולה את זה בוואן שוט, בלי הפרעות, בלי כלום. רוצה להראות לכולם מי זה פה ג'רוויס התימני. היי! תבוא על הפס השמאלי! תרד ותעלה.
רפי, תבוא לפה, לידך על השיחים. שרף את השטח, שרף. כן, תבוא לפה. בדיוק, ככה אני אוהב לעץ. רוני! תיקח מצד שמאל! לא בחריץ, תבוא על השטח! טוב, טוב. רפי, תוסי קדימה, תוסי קדימה. רפי, תחת קדימה. תחת קדימה, אבויה. שפת זונה של עלייה. חיים, אני מתאר את התנועות גוף שלך. אני רוצה לראות מה למדת במשך החודשיים שלא הייתי לך. הופה! איזה תנועת גוף. איזה ישיבה. אני מתאר את התנועות גוף שלך, שננתח את זה לקראת רומניה. אני מתאר את התנועות גוף שלך, שננתח את זה לקראת רומניה. לא, אני מתאר, אני רוצה לתאר. יאללה! חיים! יחד מאוד. רפי, הכניס לנו לקעקי. אין כלום עצמי. לך אחורה. ראיתם את זה? כן. כן, ראינו. עצמי צריך להסתובב, לא? ברומניה הוא מדבר רומני, תגיד לי. תעמוד. בעמידה. לא, זה קל. אחרי זה קל. חיים עצבני? אני ג'ק. לא נראה לי. כן, רוני. כל הכבוד, איזה יופי. אני פה מחכה לו. מצלם אותו. חיים! מה קורה לו, יאללה? אתה לא
מקשיב, אה? פה זה חרא, כתב פעמים לעץ, עדיף מהחריץ. סע, בסוף שמאלה, תיקח איפה שהגזע. איפה שהגזע. מנובלת אתה. חיים! טוב, נלך לראות איפה חיים. הנה חיים. הנה הוא בא! הנה הוא בא! לאן הוא בא? חיים! חיים? חיים במהלך לא ברור. הופה! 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 חשבתי באתי לקחת הגזע. מה קרה? אה? מצד ימין, חיים. מצד ימין. על האבן, על האבן. סע, דוך. חיים! רוני למעלה. איפה חיים? חיואנק! חיים! למה? הוא יורד לעלמה. אין פה. ברור, מה יש פה? חיים! חלץ!
היית לוקח שמאלה. אין כלום? וואלה. אין פילטר. יש פילטר ואני לא יודע, זה גרוע, כי בחיים לא ניקיתי אותו. אתה מבין את הבעיה? בתוך המכל לדעתי לפני המשאבה. איפה הם? איבדנו אותם. לא איבדנו, בשביל, מה זה איבדנו? אם הם נכנסו לסינגל והם נכנסו... למה? אז בסוף הכל מוביל לפה. הנה הם באים. זורמים לים. באים לים. מה עם רומניה? אתם לא באים לאבי? לא יודע, תן לחשוב. עד יולי. עד יוני. אבל עכשיו סוגרים טיסה. סגור טיסה, אחרי זה תחשוב. למה אנחנו 4, נכון? היום נקבל את הבייפס, אבי. יאללה, תבוא להרכיב אותו. מה אתה מקבל? הבייפס? תרמוסטט בייפס. מתי? איפה? היום? היום נקבל את זה. מה זאת אומרת? איך אתה יודע שאתה מקבל היום? אתה צריך להגיד את זה? יאללה בואו. בוא נמשיך מפה אולי.